אותנו מספק עובר בבגרויות, המורות נכנסות וכבר מיואשות. בכיתה אין תלמידים, יש רק כיסאות, כי אנחנו מעדיפים לבלות במסדרונות. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתדר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. עבור המורים האקדמיה עדיפות, בגלל זה בינינו תמיד יש תחרות. למרות הציפיות אנחנו מפתיעים, גם לומדים וגם עושים חיים. נבחרנו אחרי מיונים קטנים, זה לא פרוטקציות שתהיו בעניינים. די להפיץ לעברנו מבטים, זה הרי ידוע שגינה עושה קמטים. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתדר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתדר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. ברוכים הבאים לכיתה של הבנים. הכיתה הזו הסיוט של המורים, מעניין אותם רק בלגן ובחורות, ובין לבין עושים גם בגרויות. הושטתם לנו יד, מחזירים מכל הלב, לסיים 6 שנים גם שמח גם כואב, נחזור י"ד נפרד לשלום.